חסכתי 80,000 שקל ואני רוצה לרכוש מכונית. ראיתי במחירון שאני יכול לרכוש בסכום הזה יגואר XF משנת 2008 או שברולט סוניק חדשה. דניאל שמיל, מה כדאי? טוב, זו השפעה מאוד מעניינת, כן, במכוניות שונות מאוד. כמובן שהבחירה הרציונלית הפשוטה ביותר תהיה הסוניק, היא חדשה, היא תענה על הצרכים שלך פחות או יותר. אבל מעניין שבאותו מחיר אתה יכול לרכוש מכונית עם המון אופי שמאפשרת לך נהיגה ספורטיבית, ביצועים טובים וכמובן המון הידור ופאר. עכשיו, הרבה ישראלים חוששים לקנות מכוניות יוקרה משומשות בגלל עלויות תחזוקה, דלק, ביטוח. בדקנו, ראינו שזה לא כל כך נורא ואפשר להחזיק מכוניות יוקרה גם בעלויות סבירות, סך הכל. אז מה בכל זאת כדאי לבדוק אם אני רוצה לרכוש מכונית יוקרתית? אז הצעד הראשון שכדאי לעשות זה ללכת למוסכניק שעליו אתה סומך ולשאול אותו קצת מה עלויות הטיפולים במכונית כזאת. בהרבה דגמים, כולל דגמים יקרים למדי, כמו BMW סדרה 5, אפילו BMW סדרה 7, עלויות הטיפולים השוטפות הן לא גבוהות, וגם האמינות היא בסך הכל טובה. אתה כן עלול לשלם בביטוח, כן? חברות הביטוח גובות הרבה יותר על ביטוח של מכוניות יוקרה משומשות, ואפשר בעזרת אתרי השוואת מחירים לבדוק כמה זה עולה, והאם זה משהו שאתה מוכן לספוג. אז השברולט סוניק והיגואר XF שונות לחלוטין, מרחב, איכות וכולי. יש איזושהי אופציית ביניים? האמת היא שכן יש. אם אתה רוצה להימנע ממותגים ככה מאוד מנקרי עיניים ומכוניות שבכל זאת צורכות דלק וההחזקה שלהן היא לא מאוד זולה, אופציית הביניים היא מכוניות המנהלים המשומשות. כן, אותן מכוניות שבכל העולם נקראות בעצם משפחתיות גדולות. הן של מותגים עממיים, כן, מזדה, הונדה, פולקסווגן, אבל מציעות איכות ומרחב ונוחות בשיעות למרחקים ארוכים ומאבדות ערך באותה מהירות כמעט כמו שמכוניות יוקרה, לכן כדאי לבדוק את האופציה הזאת. דניאל שמיל, תודה רבה. תודה ישראל.